שלום, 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 שלום. היום אנחנו נעשה צבעים ודברים, צבעים ודברים. אז בואו נתחיל. שלוש, ארבע, ו... הפרפר סגול, הפרפר סגול, מלפפון ירוק, מלפפון ירוק, החתול שחור, החתול שחור, העכבר אפור, העכבר אפור, הדובי חום, הדובי חום, החלב לבן, החלב לבן, הכוכב צהוב, הכוכב צהוב, הסוכריה ורודה, הסוכריה ורודה, הבית ורוד, הבית ורוד, הכובע כחול, הכובע כחול, התפוח אדום, התפוח אדום, הכובע בצבע תכלת, הכובע בצבע תכלת, והמיץ כתום, מיץ כתום. תודה רבה. ואלו היו הצבעים והדברים. להתראות, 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 להתראות עם נשיקות. להתראות.